יאללה, שימו לי ביט. אני לא יודע מה קורה עם מחירי הדיור, אבל נראה שהחלום לקנות פה בית שבור. וזה לא סוד שגם יקר פה מאוד לגור בסחירות, כשבעלי דירות מתנהלים פה בחזירות. והמצב הזה מביא להשלכות מפתיעות, משפחות יהודיות לכפרים מגיעות. רוצים לגור בזול, לקנות במחירים שווים, אז למה לא לנסות לגור קצת עם הערבים? הרחק מהמרכז נוצרת מציאות אחרת, איזו גברת סוחרת, דירה ממש נהדרת. והשכנה די נחמדה מביאה מתוקים, אפשר לסבול את היריות, לזיקוקים. אולי בסוף נבין שהנורמלים זה הרוב, נלמד לחיות ביחד, לפרגן ולאור. בסוף כולם רוצים את המשפחה קרוב קרוב ולא לרוב, לא לעזוב, פשוט לחיות בטוב.